סוחים דף סמכת, קרוב לאמצע עמוד, בנקודותיים שהגמרא אומרת, הוא מחוי קרביו. זה מתייחס למשנה, למדנו במשנה בתחילת הפרק, ששחיטתו הוא זריקת דמו, הוא מחוי קרביו, והכתרת חלביו דוחים שבת. מה זה מחוי קרביו? מה עם מחוי קרביו? רבו נאמר שמנקבן בסכין, מנקה את המעיים, מנקב אותם עם סכין, ומוציא את כל הלחלוכית, את כל הפסולת, כי אם הוא יניח את זה ככה, זה יסריח עד הערב. אז מה זה המילה מחוי? הכוונה, אומר רשי, לשון הפרש הרכה שנמחת בתוכה. פירוש שני רשי מביא, שמחוי זה כמו תמחת, זכר המלאק, זה לשון לחבל, ליקוב ולחבל את המעיים כדי שיצא מהם הלכלוך. חיה ברב אומר, שיר כדמעיה, דנפקה אגב דוח כדסכין. זה ליחה שתפוסה במעיים, שעל ידי שהוא דוחק את הסכין בכוח, הוא מצליח להוציא אותה. שזה קצת יותר תרחה. אומר רבי אלעזר, מאיתן בדחיה ברב, דכתיב, וחורבות מחים, גרים יאכלו. כך כתוב בפסוק בישעיה. רואים משם שמחים, זה רשעים. איך זה משמע? מה עם משמע? כדי מתרגם רבי יוסף את הפסוק הזה, וכך הוא אומר, חורבות מחים הכוונה נכסה יוין דרשי איה. רואים שמחים זה לשון דבר סנוי. מי יקבל את זה? גרים יאכלו, צדיקה היה יחסנון. למה הצדיקים נחשבים גרים? כי כאן בעולם הזה עד עכשיו הם היו נחשבים כמו גרים ותושבים. אז רואים שמחים זה לשון דבר דחוי. טוב, ממשיכה הגמרא לדרוש שם את הפסוק, וראו כבשים כדוברן. אמר מנשי בריר מהם הרב, מה זה כדוברן? כמדובר בן. מי זה כבשים? כבשים הכוונה ישראל. כמדובר בן. מה מדובר בן? אומר אביה, וחורבות מחים גרים יאכלו. מה שכתוב בהמשך, שעם ישראל הצדיקים הם יאכלו את מה שהשאירו הרשעים. אמר לי רובה בשלם הכתיב חורבות בלי וב כדכה אמרת, משמע שזה המשך. אבל אשת דכתיב וחורבות, משמע שמה שאמרנו בהתחלה, ראו כבשים כדוברם, זה עניין אחד, וחורבות מחים זה עוד משהו שגרים יאכלו מלתחית הקומה. אלא אמר רובה, מה הכוונה ראו כבשים כדוברם? כדי רב חנן אל אמר רב, דאמר רב חנן אל אמר רב, הצידים צדיקים שיחיו את המתים. מה המקור? כתיב הכה וראו כבשים כדוברה, לשון של ראייה. הוא כתיב התם בפרק בספר מיכה, יראו בשן וגלעד כי מעולם. מה זה? שהצדיקים לעתיד לבוא יראו כמו שבשן וגלעד עשו. מי זה בשן ומי זה גלעד? בשן זה אלישע בא מן הבשן, שנאמר ויעני ושפט בבשן. הוא כתיב פה אלישע בן שפט אשר יצק מים על ידי אליהו. רואים שאלישע בא מהבשן. גלעד זה אליהו, שנאמר ויומר אליהו התשבי מתושבי גלעד. אז מה עשו אלישע ואליהו? יחיו את המתים. כך לעתיד לבוא דורשים יראו ראייה ראייה, שהצדיקים עתידים לחיות את המתים. אומר רב שמואל בר נחמני, אמר רב יונתן, עתידים צדיקים שיחיו מתים, שנאמר עוד ישבו זקנים וזקנות ברחובות ירושלים, ואיש משענתו בידו מרוב ימים. מה זה משענתו בידו? הוא כתיב אצל אלישע ושמת משענתי על פני הנער. זה דרשה, זה רמז לעניין הזה של החיות מתים. ולרמי כתיב בילה מוות לנצח, שלא יהיה מוות. הוא כתיב כי הנער בן 100 שנה ימות, אבל בסופו של דבר ימות. לא קשיה, כאן בישראל, כאן בעקום. ועקום מה יבאו אתם? מה הם עושים שם בכלל בעולם הבא? עונה הגמרא דכתיב, ועמדו זרים וראו צונעכם, ובני ניכר יקריכם וקורמכם. אז הם אפילו שהם יזכו לחיות, אבל אריכות ימים, אבל בן 100 שנה ימות. רב חסדא רמי, כתיב וחפרה הלבנה ובושה החמה. מה זה בושה? שהיא לא תאיר?
תתבייש. הוא כתיב, היה אור הלבנה כאור החמה, ואור החמה יש שבעתיים כאור שבעת הימים. מה זה שבעתיים? שבעתיים זה שבע כפול שבע, 49. יהיה 49 פעמים כמו אור שבעת הימים ביחד. אז זה 49 כפול 7, זה 343. זאת אומרת, אור של עתיד לבוא יהיה פי 343 מאור של יום אחד. לא קשיה. כאן לעולם הבא, כאן לימות המשיח. שאז יהיה אור הלבנה כאור החמה. אבל בעולם הבא, תתבייש החמה. היא לא תאיר בכלל. למה? כי יהיה זיו זוהר ומראה שכינה. זה לא יחשב כלום מהאור של השמש. ולשמואל דאמר, אין בין העולם הזה לימות המשיח אלא שעבוד מלכויות בלבד, מהי כלמימה. השחמה תהיה כמו עכשיו. אידי ואידי לעולם הבא, ולא קשה, קם במחנה שכינה, אז חפרה הלבנה, בושה החמה, קם במחנה צדיקים. רוב הרמי, כתיב אני עמית והחיה, וכתיב מחצתי ואני ארפה. מחצתי זה, נתתי מכה ואני ארפה. אשתו, אחויה מחיה, מרפא לו כל שכן, מה הלימוד? אלא אמר הקדוש ברוך הוא, היה אפשר ללמוד את הפסוק, אני אמית, ואחיה, את מי שאני ממית, אני ממית, מי שאני מחיה, אני מחיה, אבל לא שאותם מיתים יחיו, אלא, אמר הקדוש ברוך הוא, מה שאני ממית, זה עצמו, אותו, את המת אני מחיה. כמו שכשמחצתי ואני ארפה, הרפואה מתייחסת למכה, כך התחייה מתייחסת למיתה. תונו רבונון, אני עמית והחיה, יכול מיתה באחד וחיים באחד, כדרך שהעולם נוהג, תלמוד אומר, מחצתי ואני ארפה, מה מכה ורפואה בידם אחד, אף מיתה וחיים באחד, מכאן תשובה לאומרים, אין תחיית המיתים מן התורה. דבר אחר, בתחילה מה שאני ממית אני מחיה, בתחלה תהיה תחיית המיתים, כולם יקומו כמו שהם מתו, עם מום, אחד היה פיסח, עיוור, אותו דבר. ואחר כך, ואדם, מה שמחצתי, ואני אופה, ואז הקדוש ברוך הוא ירפא את כל המומים. הקטר חלובו, הקטר החלבים של הפסח, גם דוחים שבת, למה? לכאורה אפשר להקריב אותם בערב, כיוון שכתוב, עולת שבת בשבתו, לא עולת התמיד. זאת אומרת, שמעלים את האיברים של התמיד בשבת, אפילו שאפשר להעלות אותם במוצאי שבת. אז הוא הדין פסח. תניא אמר רב שמעון, בואו ראה כמה חביבה מצווה בשעתה. שהרי כתר חלובים ואיבורים ובדורים קשרים כל הלילה, ואין ממתינים להם עד שתחשך, אלא חביב לנו למהר מצווה בשעתו. הרכבתו והבאתו וחתיכת יבלתו של הפסח לא דוחה שבת. ורמינו, חותכים יבלת במקדש אבל לא במדינה, כי לחתוך יבלת זה רק איסור שבות ואין שבות במקדש. ואם בכלי שזה כבר מלאכה דאורייתא, כאן וכאן אסור. אז כאן בברייתא, במשנה הזאת בעירובין כתוב שחותכים יבלת במקדש, כאן במשנה שלנו כתוב שלא סתירה, ואי אפשר לתרץ שהברייתא המשנה בעירובין שמתירה זה רבי אליעזר, כי המשנה שם אומרת שבכלי אסור, ורבי אליעזר מתיר אפילו בכלי. אז איך ניישב את הסתירה? רבי אלעזר ורבי יוסי בר חנינא, אחד תראה, צחד אמר, אידי ואידי ביד, או בלחה, או ביבישה. לחה, שזה שבוס, אסרו במקדוש. יבשה, שזה כל כך נפרח, זה לא גזרו משום שבוס. זה כבר מפורר ועומד. זה מותר. אחד אמר, אידי ואידי בלחה. ולא קשיה. הא ביד, הא בכלי. המשנה שלנו שאוסרת, היא מדברת בכלי, אבל משנה שמה שמתירה, איך כתוב, חותכים יבלת במקדש, ואם בכלי אסור, זאת אומרת שביד מותר, והמשנה שלנו שאוסרת זה בכלי. אומרת הגמרא, עולמנדה אמר, הא ביד, הא בכלי. מתי מלא אמר, אידי ואידי ביד, ולא קשיה, או בלחה או ביבשה. אז הוא עונה לך, אמר לך, יבשה, יפרח פריחה, זה לא נקרא לחתוך בכלל. אז לא יכול להיות שעל זה מדברים. או למנדה אמר, אידי ואידי ביד, ולא קשיה, אה בלחה או ביבשה, מיתיים אלו אמר, אידי ואידי בלחה, ולא קשיה או ביד או בכלי. אז הוא עונה לך, אמר לך, כלי? המשנה אצלנו מחדשת שאסור לחתוך בכלי? או קטני אוסלום, זה כבר כתוב במשנה בעירובין, אם בכלי, כאן וכאן אסור.
ואידך, אני אגיד לך מה התירוץ, עד הקטני כלי אוכל? לא לחדש שחכמים מוסרים, אלא לחדש שרב לזר חולק ומתיר אפילו בכלי. פלוקת דרב לזר ורבי שועה, תלה שמועינן שמתיר אפילו בכלי. אמר רבי אליעזר, ומה שחיטה? רב לזר אמר במשנה ככה, אם שחיטה שהיא מלאכה גמורה, איתרנו. אז אילו שהם משום שבות לא ידחו את השבת? מה זה אילו? הרכבתו והבאתו מחוץ לתחום, או חתיכת יבלתו, לפי התירוץ שזה ביד. אז אמר לו רבי יהושע, יום טוב יוכיח, שהתירו בו מלאכה ואסרו בו שבות. אומרת הגמרא, רבי יהושע לשיטתו דאמר, שמחת יום טוב נע ממצווה היא. אבל רבי אליעזר סבר שזו לא מצווה, אלא זה רשות. דתניא רבי אליעזר אומר, אין לו לאדם ביום טוב, אלא או אוכל ושותה, או יושב ושונה. יכול לבחור אחד מהאופציות. רבי יהושע אומר, לא. חלקהו, חציו לאכילה ושתייה, וחציו לבית המדרש. ואומר רבי יוחנן, מה הוויכוח? ושניהם מקרא אחד דרשו. כתוב אחד אומר, זה מדבר על שביעי של פסח, כתוב, עצרת לשם אלוקיך. מה שמלה שם? כתוב אחד אומר, זה מדבר על שמיני עצרת, עצרת תהיה לכם. מה שמה אכילה ושתייה? רבי אליעזר סבר, ששתי הפסוקים האלה נותנים לך אפשרות בחירה, או כולו לשם, או כולו לכם. רבי שוע סבר חלקהו, חציו להשם וחציו לכם. אמר רבי אלעזר, הכל מודים בעצרת, בחג שבועות, דבעינה נעמי לכם, הייתה עם יום שניתנה בו תוראו. אז מה אומר רשי? צריך להראות שנוח ומקובל יום זה לישראל, שניתנה תורה בו, לכן צריך שישמח בו במאכל או משתה. אומר רבי יוסף, הכל מודים בפורים, דבעינה נעמי לכם. מאיתיים בימי משתה ושמחה כתיב בי. מה אברי לרביני אמר? מה אברי לרביני? כולה שתה אביותי בתעניסה. כל השנה היה צם. לבר, מייצרת זה שבועס, ופוריה זה פורים, ומעל הימד הכיפורי. ערב יום כיפור. עצרת, למה הוא לא היה צם? יום שניתנה בו תורה. פוריה, ימי משתה ושמחה, כתיב. מעל הימד הכיפורי? למה? דטון יחיה ברב מדיפתה. ויניתם את נפשותיכם בתשעה לחודש, וכי בתשעה מתענים והלא מתענים בעשירי, הלא בעשירי מתענים. אלא לומר לך, כל מי שמכין את עצמו לתענית, איך? שהוא אוכל ושותה, כל האוכל ושותה בתשעה בו מעלה עליו הכתוב כאילו מתענה תשיעי ועשירי. עכשיו מה יוצא כאן? מה כל השנה הוא היה צם גם בשבת וימים טובים? אז תוספות במסכת ברכות באמת אומר שלא, הכוונה תענית חלום, כשהיה לו חלום לא טוב, אז היה רוצה להתענות, מותר להתענות אפילו בשבת, אפילו ביום טוב, למה? כיוון ששבת ויום טוב יש מצווה להתענק ולשמוח, אז זה שהוא מתענה על החלום שלו, זה מצווה, זה שמחה בשבילו. אבל בימים האלה שכתוב מימי משתה ושמחה, ובשבועות שהוא צריך להראות שהיום הזה חביב עליו על ידי אכילה ושתייה, דווקא לאכול ולשתות, אי אפשר לצום. מביאים כאן בשם רבנו דוד הראשונים, שאומר שהכוונה שהוא היה לומד כל היום ואוכל בלילה, זה היה התענוג שלו, אז היה מותר לו גם בשבת וגם ביום טוב, אבל בימים האלה היה צריך להקפיד לו לא לצום. אומרת הגמרא, רבי יוסף ביום הדי עצרתי אמר, אבדלי איגלה טילטה, תביאו לי את העגל שהוא שלישי לבטן, שהוא מובחר. אמר, היא לא היום הדקוגורים, אם לא מתן תורה שגרם, כמו יוסף איקה בשוקה. רב שישס, כל קלטין יוימין, כל 30 יום היה חוזר תלמודי, עושה חזרה על כל התורה שלו. ואחר כך, היה כל כך שמח, תולי, נשען, וקוי בעיברי דדשא. היה נשען על מפתן, על הבריח של הדלת. ואומר, חדוי נפשוי, חדוי נפשוי, שמחי הנפש שלי, תשמחי. לך קרוי, לך תנוי, וצורכך ובשבילך שניתי וקריתי. זאת אומרת, איני. ואומר רבי יוחנן, אלמלא תורה לא נתקיימו שמיים וארץ, שנאמר, אם לא בריתי יומם ולילה חוקות שמיים וארץ לא שמתי. זאת אומרת שהוא לומד לקיים את העולם, לא רק לשמח את עצמו. עונה הגמרא, נכון. מי קורא כי עוביד, איני שדעתי לנפשי כעוביד, לקיים את המצווה של והגית בו יומם ולילה. אבל נכון שאינו חנם, הוא מחזיק בזה את העולם. אומר רב אשי, ולמי דקאומר רבי אליעזר, נעמי יום טוב רשות. אז גם עדיין יהיה קשה. יסלי פרחה.
שמה? ומה יום טוב שיתירו בו מלאכה של רשות? אין מצווה לשמח ביום טוב לפי רב לעזר באכילה ושתייה. בכל אופן איתרנו מלאכה. לא יתיר שבות שעימה. אז אתה רואה שהשבות כל כך אמורה. שבת שלא יתיר בה אלא מלאכה של מצווה, אינו דין שלא תתיר שבות שעימה. רבי אלעזר מה יענה? בכל אופן, שבות זה מצווה, עדיף עלי. אם השבות עצמה היא של מצווה, היא כן צריכה לדחות את השבת. תניה, אמר רבי אליעזר, ומה לי אם דחו מכשירי מצווה שלאחר שחיטה את השבת? דיתביד לי מצווה, לא ידחו מכשירי מצווה שלפני שחיטה את השבת? הרי אחרי ששחטו, אפשר להמשיך להתעסק במיחוי קרביו, כמו שאמרנו, כל המכשירים. אפילו שזה לא צורך גבוה, עיקר העניין של השחיטה והזריקת הדם נעשה. בכל אופן התארנו, אז את הדברים שהם לפני השחיטה, שהם לצורך השחיטה, לא נתיר? אמר לו רבי עקיבא, דמלי. כלומר, מה פירוש המילים דמלי? זאת אומרת, לא, הדין צריך להיות ככה, שזה לא ידחה. ומה לי לתמוע? אם דחו מכשירי מצווה שלאחר שחיטה את השבת, זה מובן. למה? שרי דחתה השחיטה את השבת. המעשה שחיטה כבר דחה את השבת. אז אם כן, כבר ניתנה השבת לדחות, אז תגמור כבר את כל העניינים. אבל תאמר ידחו מכשירי מצווה שלפני שחיטה את השבת, שעדיין לא דחתה שחיטה את השבת. זה סברה אחת. דבר אחר אמר רבי עקיבא, שמה יימצא זבח פסול, ונמצא מחלל את השבת למפרע, אם הוא כבר שחט את הזבח, מותר לטפל בעניינים, כיוון שהשחיטה טובה. אבל לפני כן, איך אפשר להרכיב ולהביא אותו, אולי יימצא זבח פסול. זאת אומרת, איזה מין טענה הזאת? יחי, מי שחטנה ולא נשחט, שאם יימצא זבח פסול, אחרי השחיטה, נמצא שם איזה מום, איזה טריפה בפנים, ונמצא מחלל את השבת למפרע. אלא את הסברה הזאת האחרונה, הו, אמר לו רבי עקיבא ברישה. ופלחי, רב לזה פרח לו, איזה מין דבר זה? אם אתה אומר שחוששים שזה לא יצא טוב, גם על שחיטה תגיד את זה. ועוד אמר לו, אך את הסברה הראשונה, דמה לי אם דחו, כי אם השבת כבר נדחתה על ידי השחיטה, אפשר להמשיך להתעסק בשאר הצרכים כתוצאה מהשחיטה. אבל אם היא עוד לא נדחתה על ידי השחיטה, אי אפשר להתעסק ולדחות שבת לפני השחיטה. עד כאן דף סמכת.